דיברנו על עניין המטה, והפנחנו שנמשיך בעזרת השם לעסוק בו גם בשבוע הזה. אנחנו בעזרת השם נעמוד בהבטחתנו, ונמשיך לעסוק בעניין המטה של משה רבינו. רק נרענן את זיכרוננו ב4-5 נקודות שבהם עסקנו בשבוע שעבר, ונמשיך הלאה בסייעתא דשמיא. בעל ההגדה של פסח, הוא לוקח פסוק בפרשת כי תבוא מנושא הביקורים, והוא מתרגם את הפסוק הזה על כל ניסי יציאת מצרים. שם אומר בעל הגדה, ובאותות זה המטה, שהמכות שהיכה הקדוש ברוך הוא את המצרים במצרים, מייחס את זה בעל ההגדה אל המטה. והבאנו את השאלה של בעל הלקח והליבוב, הוא שואל, למה הוא מייחס את זה למטה? המטה הוא לא המכות. המכות הם המכות. המטה היה זה שהפעיל את המכות. אז למה בעל ההגדה מייחס את כל העניין של מכות מצרים אל המטה? המטה הוא רק מה שהניע, מה שהפעיל את המכות, אבל הוא לא המכות עצמם. זאת שאלתו. המטה, כפי שדיברנו בשבוע שעבר, מופיע במהלך 4 פרשיות הראשונות של ספר שמות, החל מהפעם הראשונה שנגלה הקדוש ברוך הוא למשה רבינו בסנה, ושאל אותו מה בידיך ויאמר מטה, וזה דיברנו בשבוע שעבר, על הפיכת המטה לנחש והכנסת ידו של משה רבינו והפיכתה לצרה, למצורת, כל זה דיברנו בשבוע שעבר, מה מונח בזה, ואין צורך להרחיב בדברים. פרשת ואירא, יש שם 4 מכות שנעשו באמצעות המטה. מכות דם צפרדי הכינים שעשה אהרון הכהן נעשו באמצעות המטה. ובסוף הפרשה, מכת ברד, גם היא נעשתה על ידי משה רבינו ונעשתה על ידי המטה. בפרשת שבוע הזו, שנקרא בשבת זו, פרשת בו, שוב מופיע המטה פעם אחת, כשמשה רבינו השתמש בו למכת הרבה. משה רבינו השתמש מכת הרבה, מכת חושר גם זה עשה משה רבינו, אבל לא באמצעות המטה. זה בפרשת בו. בפרשת שבוע הבא, שנקרא בעזרת השם, פרשת בשלח, חוזר המטה על עצמו 3 פעמים. פעם אחת, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, נטה הרמת מתך ונטה ידך על הים. אז חז"ל במדרש אומרים שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו לא להשתמש במטה. כך כתוב בחז"ל במדרש רבה, הרמת מתך, כותב הראש בשם אביו, הרם מלשון תרומה, מלשון להפריש. במדרש רבה כתוב שהנוסח הזה של הרמת מתך, אמר הקדוש ברוך הוא אל תשתמש במטה, כי כולם אומרים שכל הכוחות שיש לך זה רק מהמטה, וזה לא נכון. הכוחות הם בך, הם לא במטה, לכן תשים את המטה בצד. בסוף הפרשה, לאחר קריאת ים סוף, עם ישראל מגיע לרפידים. ברפידים לא היה מים לעדה לשתות, לא היה להם מה לשתות, והם צעקו אל משה רבינו, המבלי אין קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר, ומשה רבינו פונה לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו לקחת את המטה ולהכות בו את הצור. ואת המטה אשר הקית בו את היאור תיקח בידיך, אשר בו תעשה את האותות. אומרים חז"ל במדרש שם, בתנחומה, פרשת בשלח, עוד כ"ב, אומרים חז"ל, 3 דברים עם ישראל כיתרו עליהם, והם אמרו שהם לא בסדר. הם השמיעו דברים על הקטורת, הם אמרו שהקטורת הזאת זה חומר שמחלה אנשים. נדב ואביהו נגעו בקטורת, מתו. קורח ועדתו נגעו בקטורת, מתו. אמר הקדוש ברוך הוא, אדרבה, אהרון ייקח את הקטורת ובזה הוא יעצור את המגיפה, כדי להראות להם שהקטורת לא הורגת אנשים. דבר נוסף, כתוב בחז"ל, אנשים העלילו על אהרון הקודש, אהרון הברית שהוא הורג אנשים. הוא הרג את פרץ השם פרץ בעוזה, היה לך מה שקרה בבית שמש. האירועים האלה גרמו לכך שהאנשים העלילו על אהרון שהוא מחלה אנשים. אמר הקדוש ברוך הוא, לא רק שהוא לא מחלה אנשים, אדרבה ואדרבה, בואו ותראו שהאהרון הזה מביא ברכה. כאשר אהרון היה בביתו של בית עובד אדום הגיתי, תודה רבה, כאשר הוא היה בביתו של בית עובד אדום הגיתי, אז נתברך בית הבית הזה בגלל אהרון, להראות שאהרון לא גורם מוות. כך כתוב במדרש. אותו דבר היו ישראל אומרים על המטה, המטה הזה רק עושה צרות. מקים בו את המצרים, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תיקח איתך את המטה ותראה להם שהמטה לא מביא צרות. כשצריך, המטה הזה מכה את הצור ויוצאים ממנו מים, אז אתה רואה שיוצאים גם דברים טובים מהמטה.
הלא שהמטה הזה עושה איזושהי צרה, עד רבה, את המטה אשר הקיטה בו את היור, אותו מטה שאמרו שהוא מכה את היור, אותו תיקח ותקה בצור ותראה להם שהמטה הזה לא עושה שום צרה. מאיפה הגיע המטה הזה לידיו של משה רבינו? במשנה באבות, בפרק ה', אומרת המשנה, עשרה דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. והמשנה מונה את הדברים, נקרא את הדברים בפנים. מהם הדברים שנבראו בערב שבת בין השמשות? אומרת המשנה באבות פרק ה', פי הארץ, פי הבאר, פי האתון, הקשת, המן, המטה, השמיר, הכתב והמכתב והלוחות. ויש אומרים אף המזיקים, וקבורתו של משה, ואילו של אברהם, ויש אומרים אף צוות בצוות עשויה. זה המשנה, יש גמרא בפסחים בסדר שונה, עם דברים שונים, אבל לא ניכנס לזה לחילוקים שבין גמרא במסכת פסחים לבין מה שכתוב במשנה. עשרה דברים נבראו בערב שבת בין השמשות, תכף נחזור למשנה הזאת. אחרי שהמטה נברא בערב שבת בין השמשות, הוצב המטה בגן עדן. אדם הראשון לקח את המטה הזה, וכשהוא גרש מגן עדן הוא לקח איתו את המטה. הדברים האלה כתובים בפרקי רב אלעזר בפרק מם. רב לוי אומר, המטה נברא בערב שבת בין השמשות ונמסר לאדם הראשון בגן עדן. ואדם מסרו לחנוך, וחנוך מסרו למתושלח, ומתושלח מסרו לנוח, ונוח מסרו לשם, שם לאברהם, משם ליצחק, משם ליעקב, יעקב הורידו למצרים, ומסרו ליוסף. וכשמת יוסף, נשלל ביתו לטובת הבית של פרו, פרו הלאים את הבית של יוסף לטובת המלכות, יתרו היה אחד היועצים של פרו, כאן במדרש כתוב שהוא היה אחד מן החרטומים של פרעה, הוא ראה את המטה ועליו כתובים האותות, חמד אותו ולקח אותו אל ביתו. מכאן ואילך המטה נסע מהבית של יוסף לבית של פרעה, ומהבית של פרעה אל יתרו. ויתרו לקח אותו אליו הביתה. וכשבא משה אל הבית של יתרו, ראה את המטה ועליו חוקים האותות. הוא ראה שעל המטה כתוב דצה חדש באחיו, באותיות שרק הוא יכל לקרוא אותה, זה אותיות שהוא מכיר, שלח ידו ולקחן, לקח את המטה והחזיק אותו. וכשראה את, יתרו את המטה בידו של משה, אמר זה עתיד לגאול את ישראל. לפיכך נתן משה, לקח יתרו את ציפורה ונתנה למשה. עד כאן פרקי רב אלעזר בפרק מם. ביתר הרחבה, מופיע אותו סיפור, רק יותר, עם יותר פרטים, מופיע בילקוט שמעוני בסוף עוד קוף סמכת. יש כאן את כל מה שקרה עם משה רבינו, הרי בתורה משה רבינו נעלם מן האופק 60 שנה. הוא ברח ממצרים, יש מחלוקת אם הוא היה בן 13 או בן 20, מ-20 עד שהוא חוזר חזרה למצרים הוא בן 80 שנה, הוא משה בן 80 שנה בעומדו לפני פרעה, ואהרון בן 3 הוא 80 שנה, 60 שנה אין לנו שום פרטים איפה היה משה רבנו, בתורה. במדרשים יש פרטים. אז הילקוט שמעוני כאן מספר שהוא היה מלך בקוש, הוא היה תקופה במדיין, הוא היה בכלא 10 שנים. משה רבנו עבר כמה וכמה טלטולים עד שהוא הגיע חזרה למצרים, ובין האירועים שקרו למשה רבנו הוא הגיע ליתרו הביתה, הוא הגיע ליתרו הביתה אחרי שהוא היה בקוש 40 שנה. הוא חוזר מקוש, לקח אותו יתרו, הוא לא ידע בדיוק מה לעשות איתו, הוא פחד שם אנשי כוש יבואו ויחפשו אותו, הוא הכניס אותו לכלא לעשר שנים. שם אותו בכלא לעשר שנים ואמר, בלי אוכל, בלי מים. והייתה ציפורה, ביתו של יתרו, מספקת למשה רבינו שתייה ואוכל. כל אותם שנים הייתה מורידה לו אוכל. בחלוף 10 שנים אומרת ציפורה ליתרו, מה קורה עם האיש הזה ששמת אותו בכלא? אומר, מה זה, מה קורה? 10 שנים בלי אוכל, מה יכול לקרות? שלד עצמות, מה? אומרת לו ציפורה, מי אמר לך? זה יהודי הבן אדם הזה. המשפחה, היהודים למודים בניסים. אומר לה, יתרו, לא יכול להיות בן אדם 10 שנים בלי אוכל, בלי מים, יישאר בחיים. אומרת לו, הבת שלו, תגיד לי, יכול להיות בן אדם, מכניסים אותו לאש, יוצא בחיים. שמעת מזה? לא, אבל ראית שאברהם אבינו היה באור כסדים ויצא. אז יש אצלהם כל מיני דברים. אולי תבדוק? שמעת פעם מישהו שנאבק עם מלאך ויוצא חי? לא. אבל יעקב אבינו נאבק עם מלאך ויצא חי? נו, אז גם זה יכול להיות.
אתה שמעת שמישהו ששמים אותו בתיבה, ובסוף הוא ניצל, והבת של פרעה מגדלת אותו בתוך הבית של פרעה. יכול להיות דבר כזה? לא, אבל זה קרה. זה שרצו להרוג את משה רבינו, לבסוף הצליח משה רבינו לברוח לקוש. שמעת? גם לא יכול להיות. קרה. יכול להיות שבן אדם שנמצא בכלא 10 שנים, בלי אוכל וחי, אומר יתרו, שווה בדיקה. הולכים לכלא, וכאן הוא מספר. מגיעים לכלא, ויעש ראואל כדבר ביתו, ראואל זה יתרו, וישלח אל הבור לראות מה נעשה בו. ויראו, והנה האיש חי, ועומד על רגליו, ומתחנן לפני אלוקי העולם. ויוציאו מן הבור, ויגלחוהו, וישנו את בגדי כילו, ויאכל לחם. וירד האיש אל גינת ראואל, אשר אחר הבית, ויתפלל אל אלוקיו, אשר עשה איתו נפלאות רבות, והיא בהתפללו, ויבט בצידו, והנה מטה ספיר מוצב ארצה, והוא נטוע בתוך הגינה. ויקרב אל המטה, והנה חקוק בו שם השם אלוקים צבקות, ומפורש על המטה, ויקרא בו, ויתלשהו כי יתלוש עץ יער מסבכו, ויהי למטה בכפו. הוא המטה הנברא בתבל מפעלות אלוקים, אחרי בוראו שמיים וארץ וכל צבאם, ימים ונערות וכל דגתם. ויהי ויגרש אדם מגן עדן, ויקח את המטה בידו, ויצא ויעבוד את האדמה אשר לוקח משם, ויגיע המטה עד נוח, ומשם אל שם ואל תולדותיו, עד הגיעו על אברהם העברי, ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק, גם את המטה ירוש ירש, ויהי כברוח יעקב פדי נערם, ויקחהו בידו, ובבואו אל יצחק אבי בהרשה, ונטוש לו נטשו, וברדתו מצרים לקחו בידו, ויתנהו אל יוסף. והיא, לאחר מכן, והיא אחרי מות יוסף, וישובו שרי מצרים בית יוסף, ויגיע המטה אל יד ראואל המדייני, והיא בצאתו ממצרים לקחו בידו, ויתאהו בתוך גינתו. ויאמר יתרו, מי שיצליח להוציא את המטה מתוך האדמה, הוא ייקח את ביתי. ויבחנו כל גיבורי הקני לתולשו, כל הגיבורים של הקני ניסו לתלוש את המטה מן הרצפה, בבקשם לקחת את ציפורה ביתו, ולא יכולו. וישאר בתוך הגן, הוא גם המטה נשאר, וגם הבת לא נשארה רווקה. אף אחד לא הצליח להוציא את המטה, וגם הבת נשארה רווקה. עד שהגיע משה רבינו, ויקרות ראואל את המטה בידו, ויתמע. איך משה רבינו הצליח להוציא את המטה? ויתן ראואל את ציפורה ביתו למשה, ומשה בן 77 שנים בצאתו מבית הסוהר. עד כאן דברי מדרש ילקוט שמעוני, פרשת שמות בפרק ב'. אז יש לנו כאן את הקורות של המטה. במדרש כתוב שהמטה הזה שקל 40 סאה, ו-40 סאה, אם מחשבים את זה לליטרים על פי החזוני, זה משהו במשקל של 560 ליטר, זה 40 סאה. זה המשקל, היה בנוי מאבן שנקראת סנפיריון. סנפיריון זה אבן מאוד יקרה, שהלוחות היו עשויים מהאבן הזאת. גם הארון, כתוב בחז"ל, היה עשוי מהאבן הזאת. זה המטה, וכתוב עליו שם השם המפורש, ודצה חדש ואחיו. זה מה שכתוב במדרש. בתרגום יונתן בן עוזיאל, כתוב עוד דבר, כתוב עליו שם המפורש, 10 המכות בדצה חדש ואחיו, כתובים עליו 3 האבות, 6 האימהות, לשון של התרגום יונתן בן עוזיאל בפרשת בשלח, 6 האימהות הוא מכניס גם את בלהה ואת זלפה, וכתובים עליו 12 השבטים. זה מה שכתוב על המטה. טוב, עד כה הבאנו את המטה, והבאנו את הקורות אותו, ומאיפה הוא בא. אנחנו רוצים קצת להעמיק בתוך המטה. המטה הזה נברא בערב שבת בין השמשות. הסבר הבאנו מקודם את דברי המשנה, 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. מה פירוש הדבר שדברים נפראים בערב שבת בין השמשות? מה זה ערב שבת בין השמשות? בואו נתאר לעצמנו היום, יום שישי, כניסת שבת 4:40, נכון? אז מה זה נבראו בערב שבת בין השמשות? הקדוש ברוך הוא בשעה 4:30, ביום השישי לבריאה, ראה עוד 10 דקות נכנס שבת, אז הוא הסתכל בדף, הוא ראה מה הוא לא ברא, ואומר, רגע, בוא נראה, יש פה עוד כמה דברים שלא עשיתי עד שבת, עוד 10 דקות שבת, אז בוא נעשה אותה מהר, לפני שנכנס שבת, ואז אני לא יכול לייצר שום דבר. מה זה, למה זה נברא בערב שבת בין השמשות? אי אפשר היה לייצר את זה ביום שלישי? לא היה צריך אותם לפני כן. למה? אולי כי אם הוא לא היה עושה את החטא, אז לא היה בשימוש. מה שאתה אומר זה רעיון נפלא,
מופיע באברבנאל. תכף אנחנו נראה אם נספיק מדבר גם על זה. אבל אלמלא האברבנאל, מה שהוא מביא, בואו ננסה אנחנו להבין בשכלנו. הוא אומר רעיון נפלא, לפני החטא של האדם הראשון לא היו צריכים את זה בכלל. ולכן לא הייתה ברירה אחרת, כי ביום שלישי אתה לא חטא, כי אדם הראשון עוד לא חטא. זה מה שאומר הצדיק פה, והוא צודק, כך אומר האברבנאל, הוא מבאר את הדברים באופן נפלא. אבל בואו נאמר שזה נברא בגלל חטא אדם הראשון. בואו נאמר שהדברים נצרכו גם בלי חטא אדם הראשון. למה זה נברא בערב שבת בין השמשות? כדי להבין את יסודם של דברים, נאמר שניים או שלושה רעיונות בדברי רבותינו, כפי שהם כתובים בפרקי אבות. באים המבארים בפרקי אבות ואומרים ככה, עשרה דברים הללו לא נצרכו לאף אחד מלבד ישראל. כך כותב המאירי בביורו לאבות. שהקדוש ברוך הוא ברא שמש זה גם עבור אומות העולם, ירח זה גם עבור אומות העולם, שהוא ברא מים זה גם עבור אומות העולם, וכשהוא ברא דגים ועופות ובהמות וחיות זה גם עבור אומות העולם. הוא ברא בן אדם זה גם עבור אומות העולם. עשרת הפריטים שנבראו אך ורק עבור ישראל, נבראו בערב שבת בין השמשות. למה? הוא לא אומר, אבל אני חושב שהוא מתכוון לדבר נפלא. ששת ימי השבוע שייכים לכולם. השבת היא רק לעם ישראל. היא לא קשורה לשום אומה. לא רק שהיא לא קשורה לשום אומה, גוי ששבת חייב מיתה. ובמנוחתו, אנחנו אומרים בתפילה, ובמנוחתו לא ישכנו הרעלים. אין לגוי מה לחפש בשבת. אם ככה, אם אתה רוצה לברוא דברים שקשורים רק לעם ישראל, ולא קשורים לאומות העולם, מתי הזמן שהכי טוב לברוא אותם? בזמן שהוא הכי קרוב לשבת. מה הזמן הכי קרוב לשבת? ערב שבת בין השמשות הוא הכי קרוב לשבת. כך מבאר המאירי. המדרש שמואל, רבי שמואל דאוזידה, אומר לו ככה. מה נברא בערב שבת בין השמשות? אומר לך המדרש שמואל, דברים שלא נצרכו לכל ימות העולם, אלא לתקופה קצובה או לאישים מסוימים, נבראו בערב שבת בין השמשות. כל השבוע ברו דברים שצריכים לנצח, לכל ששת ימי יש כאלה תפים שנה של הבריאה. דברים שנצרכו לזמן מסוים, כמו פי האתון, רק לבילם, פי הבאר, רק לדור המדבר, אמן רק לדור המדבר, אמתה רק לדור המדבר. כל הדברים האלה נצרכו רק לתקופה קצרה ורק לאנשים מסוימים. זה נברא בסוף, ערב שבת בין השמשות. זה הדברים של רבי שמואל דאוזידה. בא המהר"ל בביאורו לפרקי אבות בדרך חיים ואומר יסוד, מה? מה? כסף? זה רק לדור שחוטא. לדור שלא חוטא לא צריך את זה. היה דורות רבי שמעון בר יוחאי בתקופתו לא היה קשת. לדור שחוטא הוא צריך את האות שהקדוש ברוך הוא כועס עליו. אבל זה לא נצרך לדורות, זה לא כמו מים שצריכים אותו כל היום וכל הלילה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. צוות זה לא קשור, יש אומרים אף. מדברים על עשרה דברים. כל היש אומרים זה רק, זה תוספות כבר. זה ספר. הוא מדבר על הדברים האלה, על עשרת הדברים, הוא לא מדבר על היש אומרים. למרות שהדברים שמופיעים שם זה כן צריכים את זה, כמשל העיל של, העיל של אברהם אבינו זה כן דבר שנצרך לזמן מסוים, וקברו של משה זה גם כן. הצוות זה נצרך לדורות, זה לא דבר, למרות שהוא נעשה רק באותו פעם, כי חז"ל אומרים שהצוות הראשונה שצריכה לעשות היא כדי להכין את הצוותות האחרים, אחרת אי אפשר להיכנס לאש. טוב, זה מה שכתוב ברבי שמואל דאוזידה, זה מה שאומר המאירי. בא המהר"ל ואומר ביאור, אני רוצה להקדים על דבריו הקדמה, כדי שנבין מה המהר"ל מתכוון. אני אגיד לכם מה אומר המהר"ל, רק שנבין את ההקדמה למה אנחנו מתכוונים. אומר המהר"ל, יש לנו ימות החול, ויש לנו שבת. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לברוא דבר, שהוא הכי קרוב לרוחני, בתוך דבר גשמי, הוא בורא אותו בערב שבת בין השמשות. למה הכוונה? אם הקדוש ברוך הוא בורא דבר רוחני, זה שבת. אם בורים דבר גשמי, זה ששת ימי השבוע. כשרוצים לברוא דבר גשמי, אבל שהוא רוחני, בורים אותו בערב שבת בין השמשות.
אלה דברי המהר"ל, כשנסביר את ההקדמה שאני רוצה להקדים, נוכל להבין למה הוא מתכוון. ישנו רעיון שמופיע בארי הקדוש. הארי הקדוש מביא מה שכתוב בספרי הקבלה. בספרי הקבלה כתוב שסעודת מלווה מלכה מזינה את הלוז. אני לא יודע אם אתם יודעים את המושג הזה. יש סעודת מלווה מלכה, יש כאלה קוראים לסעודה רביעית, יש כאלה קוראים לסעודת דוד המלך, כל אחד קורא את זה בשמות שלו. סעודת מלווה מלכה, ליווי המלכה, מלווים את השבת, וכתוב במפרשים בקבלה, כתוב שהלוז זה העצם שממנה עתידים מתי ישראל תקום לתחיית המתים, ניזונה מסעודה רביעית. בא הארי הקדוש ומנסה להבין למה היא ניזונה מסעודה רביעית ולא מסעודה של יום שלישי בלילה. למה היא ניזונה דווקא מסעודה רביעית? זה שאלתו של הארי הקדוש. הארי הקדוש, כדי לענות תשובה, הוא אומר כך. יש דבר שנקרא עולם הממוצעים. עולם הממוצע. מה זה נקרא עולם הממוצע? אומר הארי, יש ארבע יסודות שעליהם נבנה העולם. דומם, צומח, חי, מדבר. אלה ארבעת היסודות. הכוזרי מביא מעלה נוספת, וזה ישראל. אבל זה הכוזרי, הארי מדבר על ארבעת היסודות. אומר הארי, יש חיבורים ביניהם. זה לא אבסולוטי, יש ממוצע בין כל דבר ודבר. בין הדומם לבין הצומח יש לך אלמוג. האלמוג, הוא אומר, הוא דומם, אבל הוא צומח. הוא דבר שצומח בתוך המים, כשאתה מנתק אותו במקום הצמיחה, הוא הופך להיות דומם. הוא הממוצע שבין הדומם לבין הצומח. הממוצע שבין הצומח לבין החי, זו חיה שנקראת אדני השדה. זה השם שלה. חז"ל מדברים עליה במשנה במסכת כלים בפרק ח' משנה ה'. שם מדברים חז"ל על החיה הזאת. זאת חיה מאוד משונה. היא ניזונה מן הקרקע, היא מחוברת בטבורה לקרקע. זאת חיה מאוד מסוכנת, שכדי להרוג אותה צריכים לנתק את הטבור שלה מן הקרקע. והדרך היחידה היא פשוט לזרוק חיצים, לראות חיצים אל הטבור, לקלוע ולנתק אותה מן הקרקע. אם ניתקת אותה מן הקרקע, היא מתה. לחיה הזאת קוראים אדני השדה. זה השם שלה. חז"ל מדברים על אדני השדה הזה בפרשת שבוע, בפרשת שבוע שעבר, מופיע במכת ערוב. הקדוש ברוך הוא הביא במכת ערוב את כל החיות מכל העולם. כולם הגיעו, הנמרים והדובים והאריות וכלב הים, כולם הגיעו. היה מופע מרכזי של כל הג'ונגל בבריאה, היה במצרים. מופע מרכזי. יש רעיון נפלא של המגיד מדובנה, לא יודע אם שמעתם אותו. יש פסוק בתהילים, אמר ויבוא ערוב, מה ההמשך? קינים בכל גבולם. שואל המגיד מדובנה, אם כתוב ויבוא ערוב, אז מה זה קינים בכל גבולם? הרי מכת קינים הייתה קודם לכן, דם ספרדי הקינים. אחרי זה באה מכת ערוב, אז מה זה אמר ויבוא ערוב קינים בכל גבולם? אומר המגיד מדובנה, כשבאה מכת קינים נגמרה, התחילה מכת ערוב. במכת ערוב באו הקינים עוד פעם להשתתף במופע. משל למה הדבר דומה? אומר, עשיר אחד עשה סעודה גדולה, היה לו שמחה, אז הוא אמר, אין מקום בעולם להכניס כל כך הרבה אנשים. אז הוא אמר ככה, ביום הראשון אני עושה שמחה למשפחה שלי. רק המשפחה. ביום השני אני עושה שמחה לתושבי העיר שלי. וביום השלישי אני עושה שמחה לאנשים שנמצאים איתי בקשרי המסחר. יופי. ביום הראשון, אבל הוא עשה תנאי, שמי שבא לסעודה פעם אחת לא בא עוד פעם. אי אפשר לתפוס שני קצוות. או כאן או כאן. אם אתה משפחה, אתה לא בא בתור איש עסקים. אם אתה איש עסקים, אתה לא בא בתור תושבי העיר. אי אפשר לתפוס את החבל בכל אחד מהקצוות. או זה או זה. מי שיתפס שהוא בא פעמיים, יזרקו אותו החוצה מהחתונה. טוב? אומר המגיד מדובנה, בא אחד לחתונה, השתתף בחתונה. ואותם שומרים מזהים כל אחד, מצלמים כל אחד בכניסה. למחרת, בודקים עוד פעם הוא בא. שואלים אותו, מה, אתמול היית פה? אומר, כן, אתמול הייתי בתור משפחה, היום אני בא בתור תושבי העיר. אמרו לו, אבל זה בדיוק הוא אמר, הוא לא רוצה. הלכו לשאול אותו, אמרו, אחד אומר שהוא משפחה שלך, ויום אחד אומר שהוא תושב העיר שלך, אומר, טוב, תשאירו אותו.
אומר המגי בדומנה, זה מה שאמרו קינים. בא קינים, הוא היה במכה השלישית, במכת הרוב הוא שוב פעם הגיע. אמרו לו, מה עכשיו אתה מגיע? היית במכה שעברה, מה הגעת? אומר, אמר ויבוא הרוב. קודם הייתי מצד מכת קינים, עכשיו שהגיע מכת הרוב אני גם משפחה. חוץ מזה שהייתי קינים, עכשיו אני בא בתור הרוב. כך אומר המגיד מדומנה. כתוב במכת הרוב, כתוב בתורה, כי מנך משלח את עמי, הנני משליח בך ובעבדיך ובעמך ובתיך את הרוב, ומלאו בתי מצרים את הרוב וגם האדמה אשר הם עליה. שואלים חז"ל, מה זה וגם האדמה אשר הם עליה? אומרים חז"ל, חידוש גדול. במכת הרוב, שהקדוש ברוך הוא הביא את כל הג'ונגל בעולם, כל חיה וכל בהמה הגיע עם האדמה שלה. הדובים מסיביר באו עם הקרח. הזה הגיע, הדולפין הגיע ביחד עם המים. כל אחד בא עם מה שהוא צריך. למה? כתוב בחז"ל דבר נורא. בחיה לא תוקפת אם אין לה לאיפה לברוח. היא צריכה את הסביבה שלה כדי לתקוף. אם היא לא נמצאת בסביבה שלה, היא לא תוקפת. כך כתוב בחז"ל. מאיפה מביאים לזה ראיה? מביאים לזה ראיה מגמרא במסכת סוטה. כתוב שנערים קיללו את אלישע. הם לעגו לו, והם אמרו לו, עלי קרח, עלי קרח. אז הקדוש ברוך הוא העניש אותם. מה העונש שבא? יצאו שניים דובים מן היער, ואכלו 42 ילדים. אומרים חז"ל, היה כאן נס בתוך נס. א' כל בעיר אין דובים. מה פתאום בעיר פתאום נכנסים דובים? דובים ביער. יוצאים שני דובים מתוך היער. אומרים חז"ל, לא רק שהיה כאן נס שהיה דובים. הקדוש ברוך הוא הביא דובים והביא יער. אחד אמר נס אחד היה. יער היה, דובים לא היה. ואחד אומר שני ניסים היה. לא דובים ולא יער. זה המקור לכל המשפט הזה. אומרת הגמרא, היה כאן שתי ניסים, גם דובים וגם יער. שואלים חז"ל, בשביל מה צריך את הנס? שיבואו דובים, יטרפו את הילדים. אומרים חז"ל, דוב לא טורף אם אין לו לאיפה לברוח. אין לו איפה לברוח, הוא לא טורף, זה היסוד. ואם הוא לא טורף, רק אם יש לו לאיפה לברוח, צריכים לברוא לו שני דברים. גם דוב וגם יער. באים חז"ל ואומרים, עם האדמה אשר מלאה. מכת הרוב הגיעו לא רק החיות, הגיעו עם האקלים הסביבתי שלהם. כל מה שהם צריכים, הגיע איתם ביחד. אם ככה יוצא שעדני השדה, אותה חיה שלא יכולה לזוז מטר בלי אדמה, כי היא מחוברת בטבור לאדמה, הגיעה עם האדמה אשר הם עליה. אומר הארי הקדוש, הממוצע שיש בין צומח לבין חי זה עדני השדה. מצד אחד זאת חיה, אבל היא חיה באמצעות האדמה, אז זה נקרא ממוצע. הממוצע בין החי לבין המדבר זה הקוף. שהגמרא רוצה להגיד שבן אדם עשה מעשה בלי שכל, איך הגמרא קוראת לזה? מעשה קוף באלמה. שבן אדם עושה פעולה בלי שכל, ואתה גמרא כמו קוף. אין בזה השקעה של שכל, מעשה קוף. אומר הארי, הממוצע בין החי לבין המדבר הוא הקוף. עד כאן דברים נפלאים של הארי הקדוש. ממשיך הארי ואומר, הגוף של האדם קלה. לאחר 120 שנה הוא שוכב שם, ומה שאדם זוכה להירכב יותר מהר, יותר טוב לו. ישנם אנשים שלא נרכבים, גמרא במסכת שבת, מי שלא מקנה, אומרת הגמרא, גם לא נרכב. רקב עצמות קינה, כך כתוב בספר משלי. מי שלא מקנה, לא נרכב. מי שמקנה ונרכב, עדיף לו שירכב משהו יותר מהר. הוא נרכב, אבל בקבר נשארת חתיכה אחת קטנה של עצם, שלעצם הזה קוראים חז"ל בשם לוז. הלוז זה העצם שממנו עתידים לקום לתחיית המתים. מסופר במדרש שאנדריאנוס שחיק עצמות, שאל את רבי יהושע בן חנניה, ממה המתים עתידים לקום בתחיית המתים? ממה הם עתידים לקום? אמר לו רבי יהושע בן חנניה, מהלוז שבחוט השדרה. שמע את זה הגוי ואמר, אני לא יכול להאמין שמהלוז שבחוט השדרה יקומו בני אדם לתחיית המתים. בואו נבדוק את זה. הוציא לוז מקבר ואמר, אני אנסה לפורר אותו. שם אותו במים תקופה וחשב, אולי המים יהרסו את העצם הזאת, לא עזר לו. אחרי שהיה חודשים במים, לקח אש והדליק אש וניסה לשרוף את הלוז. ואמר, אולי אני אשרוף את הלוז, זה יעזור לפורר אותו. ולא עזר. אמר, אחרי ששמתי אותו במים ואחרי ששמתי אותו באש, אני אפרק אותו. לקח פטיש
והלך למקום ששם עובדים אותם אנשים שמתעסקים בחרושת ברזל, וניסה באמצעות שולחן מיוחד, שם שם את הלוז, עם פטיש ניסה לפרק את הלוז. אומר המדרש, נשבר הקונרס, ונשבר הפטיש, והלוז לא נשבר. הוא חזר לרבי יהושע בן חנניה ואומר לו, אתם צודקים. הלוז הזה זה הדבר שנשאר עד 120 שנה. שואל הארי הקדוש, הגוף של האדם קלה, אם הגוף של האדם קלה, אז איך הלוז נשאר? אומר הארי הקדוש, הגוף קלה, אבל הנשמה לא קלה. הנשמה אלוקיי, נשמה שנתת בי, ואתה עתיד להחזירה, אתה אותה נשמה, אתה עתיד להחזיר בי לעתיד לבוא. אם זאת הנשמה שאתה עתיד להחזיר בי לעתיד לבוא, הנשמה היא נצחית. אם הנשמה היא נצחית והגוף קלה, מה הממוצע שישנו בין הגוף לבין הנשמה? הממוצע שבין הגוף לנשמה זה הלוז. הנשמה קלה, נשארת, הגוף קלה. מה הממוצע שישנו בין הגוף לנשמה? אומר הארי הקדוש, זה הלוז. אם הלוז הוא נקרא הממוצע, עכשיו בוא נסביר למה הוא ניזון מסעודה רביעית. אומר הזוהר הקדוש, אומר הארי, סעודה רביעית, שבת זה מעין עולם הבא. יום חול זה ששת ימי המעשה. מה הממוצע שבין עולם הבא לבין העולם הזה? סעודה רביעית זה הממוצע שבין העולם הבא לבין העולם הזה. כי נגמר שבת ועדיין לא התחיל ששת ימי השבוע. אז הממוצע, סעודה רביעית, היא המוציאה את עולם הבא ומכניסה אותנו לעולם הזה. אם סעודה רביעית היא הממוצע בין העולם הזה לעולם הבא, אז הלוז שהוא הממוצע בין הגוף לנשמה ניזון מן הממוצע שבין העולם הזה לעולם הבא. עד כאן בסדר? או, טוב מאוד. אתה אומר את זה על בין ארבעים, אבל בין ארבעים זה הממוצע בכיוון ההפוך, שעל זה מדבר המהר"ל. על זה מדבר המהר"ל. כשאתה לא עושה סעודת מלווה מלכה, אתה לא עושה בערב שבת, כי בערב שבת אסור לאכול. אז אין מה להזין אותו. אתה יכול להזין אותו רק מדבר שמותר לך לאכול. בערב שבת בין השמשות אסור לאכול כבר. על זה בדיוק מדבר המהר"ל. אומר המהר"ל, כמו שיש לך סעודה רביעית שהוא הממוצע בין עולם הבא לעולם הזה, כשאתה רוצה לייצר דבר רוחני, והדבר הרוחני הזה נמצא בשיא הגשמי, מתי אתה יכול לייצר אותו? ערב שבת בין השמשות הוא הממוצע שבין ששת ימי המעשה לבין השבת. זה נקרא ערב שבת בין השמשות. אומר המהר"ל, אם אתה רוצה לייצר דיבור אצל חמור, חמור זה שיא הגשמיות, הדיבור זה שיא הרוחניות. כך אומר התרגום. כך הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, מה כתוב בתרגום? לרוח חיים, רוח חיים אומר חז"ל, רוח ממללה. מה הוא ברא אותו? נפש, רוח חיים זה הכוונה לנפש, רוח ממללה. לדיבור של האדם. הדיבור זה שיא החיים, כתוב בחז"ל בגמרא במסכת שבת. כשבוראים גולם, גולם לא מדבר. הוא הכל עושה, אבל לדבר הוא לא מדבר. למה הוא לא מדבר? יש לך ספר יצירה ששם כתוב איך עושים גולם. אפשר ליצור גולם, יצרו גולם, אבל לדבר הוא לא מדבר. למה הוא לא מדבר? כי רוח ממללה זה רק הקדוש ברוך הוא נותן. אם רוצים להכניס בתוך האתון, רוצים להכניס דיבור, דיבור שהוא רוח ממללה, מתי מייצרים אותה בתוך אתון שהוא גשמי? מתי מכניסים לו דיבור? בערב שבת בין השמשות. ערב שבת בין השמשות זה הזמן הממוצע שבין החולין לבין הקדושה, הוא הכי קרוב לקדושה, וזה הזמן לייצר בו דברים גשמיים מממדים רוחניים. אז אם אלה זה הזמן שבו נברא גם המתה, שגם המתה דיבר. דיברנו בשבוע שעבר, והיה אם לא האמינו לכל האות הראשון, והאמינו לכל האות האחרון, המתה דיבר. עד כאן היסוד שקשור למתה. באה שפת אמת ואומר שהמתה נקרא בשם מתה, כי תפקידו של המתה להטות את ליבותם של ישראל לאמונה. זה יסוד המתה. להטות את ליבות ישראל להאמין בקדוש ברוך הוא. על המתה היה כתוב דצח הדש באחיו. למה כתוב על המתה דצח הדש באחיו? אומרת ההגדה, רבי יהודה נותן בהם סימנים, דצח הדש באחיו. למה צריכים לתת סימנים? אנחנו לא מסוגלים לזכור 10 פריטים? כל מספר פלאפון יש בו 10 ספרות. למה הוא צריך לתת סימנים? דצח, מה זה צבא שצריך לתת הכל בקיצורים? בצבא הכל הולך בקיצורים, שכפץ, קקלץ, הכל עשה בקיצורים. תגיד מה הבעיה שלך, תגיד בלי קיצורים. מתי אתה מצאת קיצור?
תגיד הכל מיד, תגיד אדם צורדע קינים, תגיד דצח. אז ישנה בדיחה שאומרים אותה תמיד, כבר שמעתי את זה כמה פעמים בשבע ברכות, שמישהו אמר שרבי יהודה נותן בהם סימנים, כי מכות בלי סימנים זה לא מכות. מכות צריך שיהיה סימנים. טוב, שמעתי את הבדיחה, נהניתי ממנה. אבל אנחנו בכל אופן רוצים להבין מה מונח כאן. אומר הכלי יקר בשם אברבנאל, אומר הכלי יקר, ואותו דבר כתוב במלבים, אלה שלושה סדרות של מכות שנועדו לשלושה סקטורים. ושלושת הסקטורים האלה, סקטור אחד היו של אנשים שלא האמינו שיש אלוקים. אין אלוקים, אומר פרעה, לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא אשלח. אין אלוקים. הוא ככה הוביל את המערכה הזאת, וגם החרטומים הובילו את המערכה הזאת. כנגד זה באה הסדרה של דצח. היו אנשים שאמרו, יש אלוקים. הם מאמינים בבורא, אבל אינו משגיח על שפלים. יש אלוקים, אבל הוא לא מתעסק אחרי שהוא ברא את העולם, כמו קבלן להבדיל. בנה בניין, לא אכפת לו מי הדיירים שיריבו עד מחר. מה אכפת לו מה הולך שם? אחרי שהוא בנה את הבריאה, את הבניין, עוזב את המקום. באה הסדרה השנייה של הדש, להראות שהקדוש ברוך הוא משגיח על כל פרט ופרט. באחר זה לאותם אנשים שאמרו שיש אלוקים, ומשגיח על שפלים, אבל מסר מהכוחות שלו לכמה וכמה דברים בבריאה שינהלו את הבריאה. הוא נתן כוח לרוח שעשה רוח, ולגשם להביא גשם, ולשמש יהיה לה כוח לעשות שמש, ולירח ירח. הוא לא, הוא מסר מכוחו, ביזר סמכויות לכל מיני כוחות בבריאה. לכל אחד מהסקטורים האלה נתן הקדוש ברוך הוא סדרה של מכות. דם צפרדי הקינים, כל הסדרות האלה שם כתוב גם בדם. למען תדע כי אני השם. מכה אחרי זה מכת צפרדיה, כי אין כהשם אלוקינו. אחרי זה מכת קינים, כולם מודים, אפילו החרטימים מודים, אצבע אלוקימי. לכל אותם אנשים שלא האמינו שיש אלוקים, בא דצח. הדש בא להגיד לאותם אנשים, אתם לא מאמינים, אתם מאמינים שיש אלוקים, אבל הוא לא מתערב בשפלים, הנה אני אראה לכם. מכת הרוב, אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא בכל מצרים, ולארץ גושן לא יהיה הרוב. דבר יהיה בכל הבהמות של המצרים, במהמות של עם ישראל לא יקרה שום דבר. אותו דבר מופיע בשכין. כל המצרים מתגרדים, אף יהודי לא מתגרד. ללמד אותך שהקדוש ברוך הוא קובע כל בהמה מה יהיה איתה וכל חיה, וכל פצע וכל גירוד, הכל יש ישלים. להראות שיש אלוקים בקרב הארץ. אני שולט כאן על מה שנעשה. לכל אותם אנשים שהקדוש ברוך הוא אמרו שהקדוש ברוך הוא ביזר סמכויות לכוחות, אמר הקדוש ברוך הוא, אני אראה לכם. לא ביזרתי סמכויות, אני אחראי על הרוח. ורוח קדים נשא את הרבה, אני מביא רוח. ברד לקח הקדוש ברוך הוא אש ומים, ועשה ביניהם שלום במכת ברד. מכת חושר הראה הקדוש ברוך הוא, אני שולט על החושך ועל האור. מצד אחד למצרי בבית חושך, קומה מעליו ולבני ישראל היה אור במושבותם. אני קובע איפה אני מחבא את האור, איפה אני מדליק. הכל אני אחראי. אותם אנשים שאמרו שהוא מסר כוחות לאחרים, אומר הקדוש ברוך הוא, אני שליט על הכל. לאחר ההקדמה הזאת נוכל בעזרת השם להתחיל את השיעור. רבותיי, בואו נתבונן. עם ישראל מגיע להם משה רבינו ואומר להם כך, באתי לגאול אתכם. שואלים עם ישראל את משה רבינו, מה באת לגאול? אמרו לנו 400 שנה, עברו רק 210, על פי חשבוננו יש עוד 190 שנה. מה, יש ניקוי שליש? על מה יוצאים? מה אנחנו יוצאים כל כך מוקדם? מה קרה? אומר להם משה, הקדוש ברוך הוא החליט לגאול אתכם, היה כאן קושי השיעבוד שלהם, היה כל מיני סיבות, חוץ מזה אתם נמצאים במצב שאם אתם נשארים פה עוד קצת, אין את מי להוציא. אתם באמת שערי תומה, חייבים להוציא אתכם. אומרים לו עם ישראל, משה, אתה יודע שכל מצרים מלאה מעבודה זרה שלנו? כולם פה עובדים עבודה זרה. אומר להם משה, מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות, הקדוש ברוך הוא מדלג על כל זה ורוצה להוציא אתכם, כי הוא הבטיח לאברהם אבינו, ואחריכן יצאו ברכוש גדול, הוא חייב להוציא אתכם. עוד מעט כבר אין את מי להוציא. באים רבותינו ושואלים שאלה עצומה. אם זאת הסיבה, נשאלת שאלה עצומה. יוצא שהם נשארים עוד קצת במצרים, הם שוקים במתת שערי תומה. אז למה מכות מצרים ערכו 10 חודשים? מכה לקחה שבוע, 3 שבועות חופש. שבוע, 3 שבועות חופש. בשביל מה? אם צריכים להביא את המכות על המצרים, כי המצרים צריכים לחטוף 10 מכות, תן להם ב10 שבועות רצופים. בשביל מה אתה נותן את זה על פני 10 חודשים? למה? נכון, השגחה היא השגחה. מה נוגע להשגחה? אומרים חז"ל, ייתן רווח להתבונן לעם ישראל, לא למצרים.
על המצרים אפשר להביא להם בעשרה שבועות לגמור את הפרויקט. אז למה יש עשרה חודשים? עשרה חודשים צריכים לעם ישראל לשבת וללמוד. שבוע מכה, שלושה שבועות סמינריון באמונה. מה סמינריון באמונה? מכה דם לא הייתה רק מכה דם. מכה דם ישבו ולמדו מכה דם. אומרים חז"ל, תפתחו אגדה של פסח. מיני שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא למצרים במצרים הייתה של חמש מכות. אחד אומר של ארבע מכות. מה זה משנה ארבע או חמש ומה זה נפקא מינה? אומרים לבן אדם, תשמע, הוא יש לו שפעת. מה זה שפעת? שפעת זה לא רק שפעת. שפעת זה כאבי ראש, שפעת זה כאבי עיניים, זה צמרמורות, זה כאבי פרקים וחום גבוה. שפעת זה מילה כוללת לכל הצרה כולה, אבל בוא ונתבונן לפרטים מה זה שפעת. אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא היכה במכת דם את המצרים במצרים. ישבו בני ישראל ולמדו את מכת דם. מה זה למדו? איך לומדים? אם אני לוקח קוץ ואני אומר שהכל נהיה בדברו, מה פירוש הדבר? פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא עכשיו ישב על כיסא הכבוד ואמר, אתה עכשיו מישהו יביא לך קוץ מים ואני למטה, למעלה ישבתי והחלטתי שאני מאפשר לך לשתות מים. זה לא הפשטו שזה רק נקבע בראש השנה ואני עכשיו שותה, שהכל נהיה בדברו, הרגע זה נהיה בדבר השם. מאיפה לומדים את זה? ממכת דם. למה מכת דם? אומרים חז"ל, בוא ותראה. בא אהרון הכהן, מכה את היאור, נהפך לדם. לא רק היאור נהפך לדם, כל המים במצרים נהפכו לדם. יהודים הולכים עם בקבוק של מי עדן, שותים מים, רואה המצרי בקבוק מים אצל היהודי, מתנפל עליו, רוצה לקחת ממנו את הבקבוק, ברגע שהמצרי רק פותח את הפומית של הבקבוק, נהפך הכל לדם. הוא זורק את זה חדרה על היהודי, היהודי תופס, נוגע בזה נהיה מים. מה הולך כאן? יוצא שהקדוש ברוך הוא משגיח כל רגע על הבקבוק מה יהיה איתו. אומרים חז"ל, אם המצרי רצה לשתות מים, הייתה לו רק אפשרות אחת. לשלם לעם ישראל במזומן. וממכה זו העשירו בני ישראל, כתוב בחז"ל. זה המכה שעם ישראל עשה את הבוכתה. מה עשו? מצרי רצה לשתות, אמר, אתה רוצה לשתות? בבקשה. $100 בקבוק. מה $100 בקבוק? אומר, כמה עולה בקבוק מעדן? 10 שקל? מה? אומר, נכון. 10 שקל עולה קר בקיוסק, בצומת, בקילומטר ה-101 אצל קושי רימון. פה אתה רוצה לשתות? $100, אם לא תשתה דם. יש לו ברירה, שילם. אז יש לבקבוק אחד $100, בכל אחד מהילדים שלו זה $100, הוא רוצה להתקלח, זה לא בקבוק, זה כבר 50 בקבוקים, אז זה כבר עולה $5,000, אז זה מלא שבוע שלם פרנס את עם ישראל. אומרים חז"ל, באו המצרים וניסו לעשות תרגיל, הכניסו שני קשים לכוס אחד, אמרו אנחנו נשתה עם היהודי ביחד, תשאב את המים מהקש. שואב היהודי, המצרי שואב, באותו כוס. למצרי עולה מים, דם, וליהודי עולה מים. ללמד אותך שכל טיפה וטיפה כאן בתוך הכוס, זה שאתה שותה אותה והיא לא נפכת להיות דם, הכל בגזרת עליון. ישבו בני ישראל במצרים במשך 10 חודשים ולמדו אמונה. למדו מכת צפרדיה, למדו להיכנס לתוך התנורים. מכל מכה למדו אמונה. רבותיי, כמה אמונה שלומדים וכמה לאמונה שמדברים, עדיין לא הגענו לקרסול למה שצריך להגיע באמונה. עד שבן אדם לא מגיע לאמונה, שהאמונה הזאת מניחה את הקדוש ברוך הוא מולו, שהוא רואה את הקדוש ברוך הוא 24 שעות מול העיניים, והוא חש את הקדוש ברוך הוא איתו ביחד, עדיין לא הגיע לפסגת האמונה. ולא אני אומר את זה, חז"ל אומרים את זה. אומרים חז"ל, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו, הקדוש ברוך הוא כתב עליו בתורה, איש צדיק תמים. אמנם בדורותיו יש מחלוקת, אם היה בדורו של אברהם לא נחשב לכלום, אבל בדורו של נוח הוא צדיק תמים, כן. נוח הצדיק והתמים, שאיבן עזרא כותב שהיה צדיק בדרכיו ותמים במעשיו, כשמגיע הניסיון להיכנס לתיבה, אומרים חז"ל, עד שלא ירד המבול, נוח לא נכנס לתיבה. למה?
אומרים חז"ל, נוח מקטני אמנה היה. איך זה מסתדר לך? צדיק תמים עם קטני אמנה. יכול להיות בן אדם עם זקן ופאות ומקיים כל התורה כולה, ואם אתה שם אותו בדרגה של אמונה, האמונה שלו היא בדיוק, אם ניקח את זה מ-1 עד 100, הוא עדיין לא הגיע ל-30. הוא מקיים את כל המצוות, הוא מקיים את כל המצוות, הוא מאמין. הוא מאמין שהקדוש ברוך הוא נתן תורה, והוא מאמין בי"ג וי"ג עיקרים, הכל הוא מאמין. לפסגה של המאה בסולם האמונה הוא עדיין לא הגיע. מה זה המאה? שיביתי השם לנגדי תמיד, לראות את הקדוש ברוך הוא מול העיניים. לזה מעטים זוכים להגיע. מעלת הצדיקים, כותב הרמ"א. רבותיי, אמונה, אין סוף לדרגות באמונה. אתם רוצים לראות? חז"ל בגמרא במסכת ברכות. גנב אפומה דמחתרתה. גנב לפני שהוא הולך לגנוב, הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, אני הולך עכשיו לעלות לסקנה. עכשיו אני מבקש לך שהסקנה תישן טוב, שלא תתעורר כשאני נכנס, שאני אמצא את הכסף מיד ולא אצטרך הרבה להפוך את זה, שאני אמצא את זה מיד, וכשאני יורד במדרגות אף אחד לא יפגוש אותי, וגם שכל השוטרים של היחידה יהיו עכשיו בבייחה בחקירות, שכולם יחקירו אותם עכשיו. הוא גומר את התפילה, שם את הכיפה בכיס, הוא הולך עם כיפה בכיס, למה יתפוס את השוטר, הוא שם את הכיפה על הראש, ויגיד ירדתי משילוח הכאן. יש לו כבר תשובה. יש לו כיפה בכיס, הוא גם תורם 18 שקל לקופת רמר בעל הנס, ועולה למעלה. אם אתה מאמין, אז מה אתה גונב? אותה בקשה שאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לך לגנוב, אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לך 6 מספרים בלוטו. הוא אומר, שמה, צריך לעשות השתדלות. השתדלות בפרנסה. לעשות השתדלות. אתה מאמין, אז מה אתה גונב? הוא אומר, כן. הוא מאמין, אבל הוא רוצה שהקדוש ברוך הוא יעזור לו בדרך שלו. האמונה, אדם מתפלל ומאמין ונותן צדקה וגונב. אז איך זה מסתדר? נוח צדיק תמים היה ומקטני אמנה. הוא מאמין, אבל עד שהוא לא רואה את הגשם יורד, מתחיל המבול, הוא אומר, רגע, אולי בסוף ישתנה. אתה 100 שנה בונה את הטבע, הוא אומר, כן, בונה, בונה. אבל אולי יהיה תחייה, אולי יהיה משהו. הוא מאמין, אבל מקטני אמנה, מאמין ולא מאמין. רבותיי, הניסיון של האמונה בא לידי ניסיון כשאדם מתמודד עם דבר חושי מול העיניים. בואו נסתכל פסוקים בפרשת שמות. משה רבינו בא לפני עם ישראל, הוא מגיע עם אהרון הכהן, אומר, אני הגואל, יופי. מי אמר שאתה הגואל? עושה את האותות, אחרי זה אומר, פקוד פקדתי. איך שהוא אומר העם, כולם כתוב בתורה, ויאמן העם. העם מאמין לכל מה שמשה רבינו אומר. יופי, יש גואל. הלכו לסרח בת אשר ואמרה, זה הגואל. כולם בטוחים שיש גואל. משה רבינו אומר לכל הסקנים, 70 סקנים, אומר, רבותיי, אחרי שאתם מאמינים שאני הגואל, ונתת לכם את כל האותות, בואו ביחד איתי, משלחת מרוכזת, 72 אנשים, אתם 70 זקנים, הלוקח אני ואהרון אחי, הולכים לפרו, כולם איתי ביחד. כולם עם משה רבנו הולכים לפרו, מצד. מגיעים לארמון של פרו, ואחר באו משה ואהרון אל פרו. שואל רשי, איפה הזקנים? היה מצד של 72 אנשים, איפה הם? אומר רשי, נעלמו להם אחת אחת. כולם ברחו. למה? למה בפתח של הארמון של פרו יש דובים ואריות. הם נכנסו, וכשהם נכנסו באו הדובים ואריות וליקקו את משה רבנו בחליפה. הזקנים אמרו, תשמע, משה רבנו הגואל, הכל בסדר, אבל אולי פתאום איזה אריה לא מעודכן. אולי האריה לא מעודכן שהוא הגואל, אנחנו מעודכנים, אבל האריות אולי לא קיבלו עדכון. ואולי הוא לא קיבלו עדכון, אז אנחנו נעבור להיות שם מאכולת? לא, אף אחד לא עדכן אותם שהוא הגואל. הם לא היו את הצרח בת אשר. נו, אז אמרנו, אולי הגואל, האריות יאכלו. באו, זה אמרו, רבותיי, אנחנו הולכים הביתה, נראה, אם הוא יוצא משם בשלום, מחר אנחנו איתו ביחד בטיול. קודם נראה איך הוא יוצא מזה. אומרים חז"ל, בוא ותראה. התורה מעידה ויאמן העם, האמינו. האמינו עד שראו דובים מול העיניים. ראו דובים מול העיניים, אמרו, נלך הביתה, נראה איך הוא יוצא מזה. אם חוזר בשלום, אנחנו איתו. זהו. נמשיך עוד עניין. פרשת שבוע הבא, פרשת בשלח. משה רבינו מודיע לבני ישראל, אנחנו יוצאים ממצרים, אבל עושים פרסה. אנחנו לא יוצאים ישר. עוברים דרך פי החירות,
חונים ליד בעל צפון, יש איזו תוכנית מסוימת לבלבל את פרעה. יחשוב, נבוכים הם בארץ, סגר עליהם המדבר, וחיזקתי את פרעה ורדף. אם הוא יראה שאתם בורחים, אז הוא לא ירדוף, אבל הוא יראה שהסתבכתם, ה-GPS מקולקל, אם זה מקולקל, אז הוא יצא ירדוף אחריכם. יופי. כתוב בפסוק, ויעשו כן, אומר רש"י, להגיד שפחם של ישראל. שלא אמרו למשה רבנו, תגיד, מה, יוצאים, אז מה עכשיו בתרגילים האלה? בוא נלך כבר, מה הסיבובים בתוך מצרים? ויעשו כן, אומר רש"י, משה רבנו אמר, כולם צעקו, אין לנו אלא דברי בן אמרם. מה שמשה אומר, קודש קודשים, אין לנו... הכי טוב. ארבעה פסוקים אחרי זה, ויוגד למלך מצרים כי ברח העם, ויהפך לבב פרעה, הוא מתחיל לרדוף, מה אומרים בני ישראל למשה רבנו? המבלי אין קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר, בשביל מה הוצאת אותנו? לפני שלוש פסוקים אמרתם, אין לנו אלא דברי בן אמרם, מה קרה עכשיו? בן אמרם בסדר, עד שפרעה לא בא. ברגע שפרעה הגיע, נגמר להם הבן אמרם. למה נגמר? התשובה היא כי משה רבנו המאמינים, אין לנו בן אמרם עד שפרעה לא מגיע. כשהם רואים את פרעה מול העיניים, הם מתחילים לחשוב, אולי לא יתקן את, לא יתקנו את פרעה שאנחנו רק עושים תרגיל לשכה. יוצא שאמונה כשהיא באה להתמודדות מול מחזה חושי, האמונה היא שכלית. שכל מול מחזה שאדם רואה מול העיניים, יש סכנה שהמחזה מול העיניים ינצח את השכל. זה הסכנה. מי אומר את זה? אומר את זה רבי שמעון בר יוחנן, אומר את זה רבי יוחנן בן זכאי, גמרא במסכת ברכות. באים התלמידים של רבי יוחנן בן זכאי להיפרד ממנו. נפרדים ממנו, הוא הולך למות, רואים אותו בוכה, שאותו, מה אתה בוכה? אמר להם, אם הייתי הולך למלך בשר ודם, שהיום כאן הוא מחר בקבר, שאם מוסרני אין איסור עולם, ואם ייתני אין מיטתו מיטת עולם, לא הייתי פוחד. עכשיו שאני הולך לפני מלך מלכי המלכים, שאם מוסרני איסורו איסור עולם, ואם ייתני מיטתו מיטת עולם, ואני יודע, ואני עוד מגיע לשם, ואני עוד לא יודע לאיפה מוליכים אותי, ולא אבכה. אמרו לו, רבי תברך אותנו. אמר להם, יהי רצון, שיהיה מורה שמיים עליכם, כמורה בשר ודם. אמרו לו, רבי, זהו? אמר להם, ולוואי, בן אדם חוטא ואומר, רק שלא יראני אדם. עובר עבירה, אומר, רק שבן אדם לא יתפוס אותי. והקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא למעלה, יש שמיים חוצצים. בן אדם זה מולי. את הבן אדם אני רואה. רואים שמה שבן אדם רואה בעיניים, מה שמוחשי אצלו, זה פועל יותר ממה שהוא יודע בשכל. וזה יסוד העבודה של כל העניין של יציאת מצרים. אם אתה רואה שבן אדם מזהירים אותו פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, ככל שאתה רואה שמזהירים בן אדם יותר, סימן שהדבר הזה יותר חמור, סימן שהדבר הזה יותר קשה, ולכן חוזרים ומזהירים אותו מאה פעמים. אם הדבר הוא קל, אז לא מזהירים כל כך הרבה פעמים. אומר הסבא מקלם, בוא ותראה כמה פעמים התורה כותבת יציאת מצרים בתורה. 50 פעם! רוב מצוותיה של תורה קשורים ליציאת מצרים. קריאת שמע, בוקר וערב. שבת, תפילים, ציצית, פסח, שבועות, סוכות, שחרור עבדים. כל מצווה שתפתח מתחברת משהו ליציאת מצרים. למה? ככל שהדבר חשוב יותר, נחוץ יותר, ככה מופיע יותר. כך כותב רבנו בחיי בספרו. כותב רבנו בחיי בחובת הלבבות. מה שהקדוש ברוך הוא ידע שהאדם צריך יותר, הוא נמצא בלי שום בעיות בבריאה. אוכל צריך, אבל אוכל אפשר לנייד ממקום למקום. אז אחד מגדל חיטה, אחד מגדל מלפונים, ומחליפים ביניהם. מים קשה מאוד לנייד. אז מים נמצא במקום אחד, מיידים אותו כמה עשרות קילומטר, יש צינורות. אז בן אדם מקסימום הולך אל הבאר קילומטר שוטה. אוויר, אתה לא יכול להגיד לבן אדם, שמע, לך עכשיו לדואר, כך שנורקל תחזור. הבן אדם לא יחיה. אז אוויר יש בכל מקום, כל הזמן. אומר הסבא מקלם, אמונה זה אוויר. אי אפשר רגע בלי אמונה. הולך הקדוש ברוך הוא בכל בערך מצווה ומצווה, שותה לך את העניין של יציאת מצרים. למה? כי יציאת מצרים זה הבסיס לאמונה על כל פרט בפרט. אומר השפת אמת, לכן המתה נקרא מתה. למה קוראים לה מתה מתה ולא מקל? למה למתה קוראים מתה ולא משענת? שבטך ומשענתך, על משענתו ונקרא המתה, המקל. למה כתוב, למה המתה קוראים לו מתה? כי המתה
נועד להטות את ליבותיהם של ישראל לאמונה בקדוש ברוך הוא. ולכן בכל פעם שהיו צריכים לחזק בהם אמונה, השתמשו במטה. זה המטה של מוישה רבינו. ולכן כשהתערר האמונה במוישה רבינו, ובא קורח ואמר שמשה רבינו בודה את המינויים מליבו, אומר הקדוש ברוך הוא, תיקח מטה ותשים אותו באוהל העדות. למה מטה? למה הוא לא אמר כל אחד ישים את הכובע שלו ונראה מי יצמח לו עץ על זה? למה מטה? כי המטה נועד להטות ליבותיהם של ישראל לאמונה. וברגע שהיה ערעור באמונה במוישה רבינו, אמר הקדוש ברוך הוא, קח מכל אחד ואחד את המטה ותכניס אותם באוהל העדות כדי להטות את ליבות ישראל לאמונה. יהי רצון שנלמד הפרשיות האלה להתחזק באמונה, כל אחד ואחד להגיע לכך שהאמונה תהיה מוחשית מול העיניים שלו, ועל ידי זה נזכה בעזרת השם בקרוב ממש, כאמץ את חמר את מצרים, ערינו נפלאות במהרה בימינו אמן. המחמה מהקש שאומר, אתה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כך רבה להם תורה ומצוות, שנאמר, עד אינו יחופץ למעציד, כה ידי תורה ויאדיר. אמן. אמן. אמן יהי שמי רבו מבורך לעולם ולעולמי עולמיום. אמן. Amen.